נעבור לסערת החוק הפולני שעדיין איתנו. יהודי ארצות הברית קוראים לממשלתם להקפיא את היחסים עם פולין. כתבתנו סיוון חילאי, את עם הפרטים. כן, אנחנו היום גילינו שהקמפיין החדש הזה מתפרסם. יהודי ארצות הברית לצד ישראל, זו קרן רודרמן, מי שמובילים את הקמפיין הזה. והם אומרים, אנחנו קוראים לממשל האמריקאי להקפיא את היחסים עם ארצות הברית עד שהחוק יבוטל. אנחנו לא נעמוד בהשפעה. השפלה הזאת שהחוק הזה אושר. הם פרסמו היום סרטון מאוד עצמתי, בואו נראה חלק ממנו. I'm going to go to jail for what I'm about to do right now. I'm going to be locked up. I wonder if they got beer in a Polish jail. I'm going to miss them when I'm gone. No Polish jail can scare me today. Ready? I'm going to do it now. 3, 2, 1. Let's go. Polish Holocaust. Polish Holocaust. Polish Holocaust. Polish Holocaust. Polish Holocaust. Polish Holocaust. כן, בעצם דורשים שממשלת ארצות הברית, לא הממשלה הישראלית, נכון. היא זאת שתנתק את יחסיה עם פולין. נכון, הרי כולנו יודעים שארצות הברית, מעצמה שיש לה הרבה כוח, זה מהלך שיכול מאוד לפגוע במדינת פולין, אם באמת היחסים יוקפאו, לא שווה להם מבחינה אסטרטגית לאינטרסים שלהם, ולכן הם לוקחים את הכוח הזה שלישראל הקטנה אולי אין, אבל ליהודי ארצות הברית יש במקרה הזה, והם קוראים לממשל, תעשו את הדבר הנכון, כי הרי ארצות הברית כבר מלכתחילה לא הייתה בעד החוק הזה ואמרה שהיא לא ממליצה לפולין להעביר אותו, ועכשיו כשהוא עבר הם אומרים תעמדו על שלכם ובואו נעצור את הדבר המשפיל הזה לכל מי שחווה את השואה. ואנחנו דיברנו היום עם נשיא הקרן, בואו נשמע מה הוא מספר. This law affects Jews and the memory of Jews all over the world. American Jews are the brothers and sisters of Jews in Israel. And together we stand to call for this law to be changed. כן, אז ראינו עד כמה הקמפיין הזה של יהודי ארצות הברית יכול לעבוד. יהדות ארצות הברית היא יהדות צבועה. אני אמרתי פה בפטריוטים איזה יום שאנחנו אסור לנו להאשים את הפולנים, כי פה לא לימדו בבתי הספר על החלק של היודנראט, בלי אשמה מה היה קורה עם שואה. אני רוצה להקריא לך משהו על יהדות ארצות הברית. ארתור זלצברג, היהודי מול הניו יורק טיימס, המוציא לאור של העיתון הכי משפיע, סירב לפרסם מאמרים על מה שקורה בשואה. הליגה להשמצה יהודית, כל הוליווד, יהדות ארצות הברית בזמן השואה, כמו דרך אגב, כמו גם היישוב הציוני בארץ, התעלמו מתוך סיבות אינטרסנטיות של טובתם לזה. אז מה אתם רוצים עכשיו יהדות ארצות הברית? מחנות ההשמדה היו פולנים? ולולא היודנראט היה אפשר להשמיד 500 אלף ולא 5 מיליון. זה הכל, הפולנים צודקים ב-1000%. הייתה יותר שואה פולנית מאשר שואה גרמנית. באמת? הייתה יותר שואה פולנית מאשר גרמנית? אין בעיה, תודה רבה. נגמר הביקורת, נגמר הדיון. כתבתנו סיוון חילאי, כן, קמפיין מבורך. תודה.